תורה י"ב חלק שני, התורה נקראת איים מקום כבודו. התורה היא לא ארוכה, אבל יש אריכות גדולה מאוד בליקוטי ההלכות על התורה הזאת. רבנו אומר, מתחיל את התורה, כשאדם הולך אחר שכלו וחוכמתו, יכול ליפול בטעויות ומכשלות רבים, ולבוא לידי רעות גדולות, חס ושלום. ויש שקלקלו הרבה כגון הרשעים הגדולים מאוד המפורסמים שהטעו את העולם. והכל היה על ידי חוכמתם ושכלם, ועיקר היהדות הוא רק ללך בתמימות ופשיטות, בלי שום חוכמות, ולהסתכל בכל דבר שעושה שיש שם השם יתברך, ולבלי להשגיח כלל על כבודו עצמו, רק אם יש בזה כבוד השם, יעשה, ואם לאו לאו. ואז בוודאי לא יקשה לעולם, ואפילו כשנופל חס ושלום לספקות, ויש שנפילתו גדולה מאוד מאוד רחמנא ליצלן, שנופל לספקות וירורים ומערר אחר השם יתברך, אף על פי כן הנפילה והירידה היא תכלית העלייה. אז הרבנו אומר, התחלת התורה, הרבנו אומר בעניין שלא לחקור יותר מדי על הסדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ולמה לא? מה הסיבה? כי כתוב בנביא, לא מחשבותיי מחשבותיכם. אנחנו לא יכולים להשיג באמת את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, וממילא תמיד יהיה לנו קושיות. והמציאות שלנו, שיהיה לנו קושיות על ההנהגה. יש שתי קומות בבניין האמונה. קומה הראשונה, להאמין שהשם יתברך עושה את הכל. הוא בעל הכוחות כולם, הוא עושה את הכל. אבל גם אם אדם מאמין שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל, וזה נטוע בתוכנו, כי יהודי מאמין, יודע, אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא פועל את הכל. זה אנחנו אומרים את זה בבוקר, אלוקיי, נשמה שנתת בי תאוריי, כתוב שזה חלק אלוקא ממעל, אז לכן האמונה נטועה בתוכנו. אבל איפה עיקר הבעיה שלנו? זה לא בעצם העובדה שהקדוש ברוך הוא בעל הבית, בזה אנחנו מאמינים. אבל בקומה השנייה של האמונה, האם כל מה שהוא עושה זה הכל לטובה? פה בעצם הספקות שלנו. תמיד פה אנחנו בעצם מתחילים להתקשות עם זה. והסיבה היא, כי אנחנו עוברים חוויות לא נעימות. בעולם הזה, זה כתוב בתורה. בארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. מה זה חושך על פני תהום? החושך על פני תהום זה, כתוב בתהילים, תהום אל תהום קורא לכל צינוריך. רש"י אומר, אין תהום על לשון צרה. צרה לצרה קוראת. אנחנו קוראים מצרה לצרה, אנחנו קוראים. והתורה מגלה לנו בחושך על פני תהום. מה הכוונה? יש לנו הסתרה, הרבה פעמים אנחנו לא יודעים למה הצרות באות עלינו. ואז יש עבודה מאוד מאוד גדולה של אמונה. למעשה עיקר העבודה של האמונה זה להסכים ולקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, גם שזה לא מוצא חן בעינינו. יש לזה שלוש בחינות, שלוש בחינות בקבלה. למעשה פעם אמרנו שזה בתוך מצוות קריאת שמע, יש את כל הסדר הזה. שמע ישראל, זה אנחנו קוראים לעצמנו להתעורר ולהזין למה שאנחנו הולכים להגיד. השם אלוקנו, אז כתוב בגמרא, גם בשולחן ערוך, השם אלוקנו הוא בעל הכוחות כולם. כשאנחנו אומרים בעל הכוחות כולם, מה אנחנו בעצם אומרים? אנחנו מבטלים את כל הבריאה לקדוש ברוך הוא. כל הבריאה זה הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, טילים, מחשבים, חלליות, כוכבים, גלקסיות, הכל זה הקדוש ברוך הוא. אז לכאורה בשם אלוקנו כבר גילינו את שלמות האמונה. למה אנחנו צריכים להגיד עוד השם אחד? אמרנו כל הכוחות, הוא בעל כל הכוחות כולם, אז זה אחד. אז מה זה עוד השם אחד? כמו שאמרנו קודם, כשאנחנו אומרים השם אלוקנו, עדיין יש פה שאלה גדולה. הוא עושה הכל, אבל הכל לטובה? לא, בוא נגיד ככה, זה לא מובן מאליו. זה באמת, הרי צריך המון עבודה בחיים שלנו, אנחנו צריכים המון עבודה להתחבר עם המקום הזה שאני להאמין באמת שהכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל לטובה. וכמו שאמרנו קודם, כי העולם הזה הוא צר. הרבה פעמים אנחנו עוברים חוויות של צר. אז זה בעצם השם אחד, המושג אחד, זה הכוונה, אחד בכל תכלית כל הפעולות. יש תכלית אחת לכל הפעולות, והיא כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. אחר כך, אנחנו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. רבנו ארי כותב, מה זה ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד? זה ייחוד התתה. מה הכוונה ייחוד התתה? כשאנחנו אומרים, שמע ישראל, אנחנו חושבים על הדברים. זאת אומרת, זה במחשבה שלנו. ייחוד התתה זה להוריד מהמוח
אל הלב, מהמחשבה אל ההרגשה. כי כמובן, העיקר זה להרגיש בלב שהכל השם עושה לטובה. ולמעשה, זה כל החיים שלנו. זה המלחמה של כל החיים שלנו. גם אמרנו שברוך שם כבוד מלכותו, זה סדר ההשפעה. זאת אומרת, זה סדר הורדת החיות האור מהמוח אל הלב. ולאן אנחנו מורידים את זה? ברוך שם כבוד מלכותו, תודה. ברוך שם כבוד מלכותו, זה השפע שיורד. לאן אנחנו מורידים את זה? לעולם ועד. מה זה לעולם ועד? לכל העלמות וכל ההסתרות. עולם זה לשון של העלמה. לכל העלמות ולכל ההסתרות אנחנו מורידים שהשם טוב בכל זה. ובאמת יש בזה גם עצה נפלאה, יש בזה יסוד נפלא. כשאנחנו מקיימים את המצווה של קריאת שמע, בבוקר ובערב, על ידי זה אנחנו מקבלים כוח, למה צריך להגיד את זה גם בבוקר גם בערב? בבוקר אנחנו אומרים את זה לכל ההסתרות של אותו היום, בערב אנחנו אומרים את זה לכל ההסתרות של אותו הלילה, וכל מה צריך לחזור על זה, כי כל יום מתחדשות ההסתרות. אחר כך אנחנו אומרים, ומיד אחרי זה, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. זה שלוש דרגות ששם המלחמה שלנו, וזה הולך, זה הולך מלמעלה למטה. מה הכוונה מלמעלה למטה? הכי גבוה זה בכל לבבך, אחר כך בכל נפשך, אחר כך בכל מאודיך. אז בוא נראה מלמטה למעלה מה המשמעות. ואהבת את השם אלוקיך בכל מאודך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, תתחבר ותתעצם באהבתו. זה בכל לבבך, בכל מאודיך. ובכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. אז זה עניין של מסירות נפש. בכל לבבך, אז כתוב בגמרא, וגם נפסק להלכה בשולחן ערוך, בשני יצריך, ביצר טוב וביצר רע. אז פה זה שאלה. ביצר טוב לאהוב את הקדוש ברוך הוא מובן, איך אוהבים את הקדוש ברוך הוא ביצר רע? היצר רע הוא מנוגד לקדוש ברוך הוא. איך אפשר לאהוב את הקדוש ברוך הוא ביצר רע? וזה האהבה הכי גבוהה. הכי גבוהה זה לאהוב אותו ביצר רע. מה זה אומר הלכה למעשה? היצר רע שתוקף אותנו, בכל מיני בחינות, מידות, אהבות, שיגונות, מה הוא רוצה בעצם? להרחיק אותנו מהקדוש ברוך הוא. מה אנחנו לוקחים את זה? לצעקה לקדוש ברוך הוא, מרחיקים אותי ממך, אני לא רוצה. לצעוק, תציל אותי מההרחקה. זה למעשה אחת הבחינות הכי גבוהות באהבת השם. שרוצים להרחיק את האדם מהקדוש ברוך הוא, והוא צועק לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה להתרחק ממך, אל תיתן להם להרחיק אותי. לכן גם רואים את זה, הצילני מאויבי נפשי, ודוד המלך צועק, נכון שדוד המלך התפלל גם על האויבים החיצוניים, אבל עיקר התפילה של דוד המלך הייתה על אויבי נפשו, שרצו להרחיק אותו מהקדוש ברוך הוא. אז זה בפרט בדור שלנו, כי אנחנו מבחינת דוד, זה דור של גאולה בעזרת השם, או מקווים, אבל בוודאי שאנחנו בחינת הגאולה. לא יודעים מתי תהיה גאולה, בחינת הגאולה. אז ככל שמתקרבים לגאולה, זה כתוב בכל הספרים, ההנהגה של דוד יורדת לעולם. וההנהגה של דוד המלך זה לצעוק. לצעוק מתוך מלחמות, מתוך שיגעונות שעוברים על כל אחד מאיתנו. אז למעשה, האויבים הכי גדולים של האדם, זה נקרא אויבי נפשו. אלה שבתוכי הרבה יותר מסוכנים וקשים מאלה שמחוץ לי. אז לקיים אהבת השם במלחמות האלה זה לצעוק אליו. זה לגלות לו את הרצון, אני לא רוצה את זה, תציל אותי וכן הלאה. אז זה מה שרבנו אומר, וזה עיקר היהדות ללכת בתמימות ופשיטות. כשרבנו אומר, שהיו כאלה שנפלו מאוד על ידי חוכמתם, אז פה צריך לדייק. חוכמת התורה, כל המרבה בהרי זה משובח. אדרבה, ללמוד תורה, ביון, והלימוד צריך להיות על פי דרך התורה. יש דרכים של התורה, זה הכללים. אם זה בהלכה, כללי ההלכה. אם זה בשס, כללי השס. לכן גם יש ספרים, כללי ההלכה, כללי השס. למה? כי יש כללים איך ללמוד. ובזה, אם אנחנו הולכים לפי הכללים, כל המרבה גם לעיין, הרי זה משובח. אותו דבר גם בפנימיות, בחסידות, בקבלה, גם כן. יש כללים. אז האדרבה, פה לא על זה רבנו אומר שההולך אחרי שכלו וחוכמתו ייקשל. זה כשהוא הולך שלא לפי כללי התורה. זה רבי צדוק כותב בפרי צדיק, הוא אומר שם דבר נורא מאוד. הוא אומר, כי הצדיקים שהולכים
לפי כללי התורה, אז במטיפתא דרקיעא מותר להם גם לחלוק על הקדוש ברוך הוא. זה, יש סיפורים בשש. הגמרא מספרת סיפורים של מחלוקות. אבל זה בתנאי שאנחנו הולכים לפי כללי התורה. עכשיו רבנו אומר, ולפעמים האדם נופל מאוד, נופל לספקות, כי רבנו אומר ככה, ואפילו כשנופל לספקות, ויש נפלתו גדולה מאוד מאוד רחמנא ליצלן, שנופל לספקות, וערעורים הוא מערער אחר השם יתברך. אז קודם כל צריך לדעת, שעיקר הנפילה של האדם מתחילה מהספקות. ומה עיקר הבעיה? באיזה ספקות אנחנו הכי מתקשים? אם השם בסדר איתנו או לא. זה עיקר הספקות שלנו. לכן, מפה נלמד מידה טובה שמרובה, אם אדם כל הזמן דן את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא לקף זכות, ואומר, אף על פי שאני לא מבין, קשה לי, אבל לזה לטובה, אז ממילא, אם ספקות בזה זה נפילה, עבודה בזה זה עלייה. ובאמת, בחוש אפשר לראות היום, מי שהולך עם הנקודה לדון את הקדוש ברוך הוא, וגם את הצדיק, כי זה, הבן אומר, שם השם משותף בשם הצדיק. מה זה, מה הכוונה שם השם משותף בשם הצדיק? שם השם זה ההנהגה של השם. אז כשההנהגה של השם משותפת בהנהגה של הצדיק. זאת אומרת, בעצם הצדיק זה ביטול. הרבה כתוב בספרי החסידות, שמדרגת הצדיקים כפי כמה שהם מתבטלים לקדוש ברוך הוא. עד שיש צדיקים גדולים, זה הרמ"ד ואלי כותב בחומש בראשית, בפרשת ויגש. אז אומר, שם הוא כותב הרמ"ד ואלי, שהצדיקים מתנהגים, הם מקבלים הוראות ישירות איך להתנהג. וזה דרך מלאכים עובר אליהם. מלאכים, לפעמים זה גם הרגשות הלב. זה גם מלאכים. והם יודעים לדייק את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז רבנו אומר, שהמדרגה של הצדיקים זה כל הזמן, אפילו שיש להם קושיות וספקות ותמיות, אין סוף דברים על הקדוש ברוך הוא, אבל הם כל הזמן דנים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא לקו זכות. אז רבנו אומר פה, אבל הנפילה מתחילה מספקות אם הקדוש ברוך הוא בסדר. זה הנפילות, זה גורם הנפילות. ואז רבנו אומר, אבל מיד רבנו אומר, כדרכו, אף על פי שנפל לספקות, ואפילו ספקות גדולים, עם כל זה, אף על פי כן, הנפילה והירידה היא תכלית העלייה. זאת אומרת שגם, רבנו מודיע לנו פה, תדע לך, גם עצם העובדה שירדת ונפלת, לאן שנפלת, למה? כי אתה צריך לעלות משם. זאת אומרת, אין נפילה וירידה של אדם יהודי לשם נפילה. זה רק לשם בירור. ולא מצליחים תמיד לברר את זה בדרך של עלייה, אז מבררים את זה בדרך של נפילה. אז הבן, עכשיו פה, זה בעצם ככה רבנו אמר לי את זה בכלליות. ועכשיו, אם נדייק את הלשון של רבנו, הנפילה והירידה היא תכלית העלייה. מה רבנו, מה זה בדיוק הדיוק של הלשון? הנפילה והירידה היא תכלית העלייה. התכלית של הירידה היא עלייה. זאת אומרת, כשיהודי יורד, הוא יורד בשביל לעלות. זה כלל גדול. פה רבנו, לכאורה, עוזב את הנקודה הזאת, ונכנס לאיזשהו מהלך אחר, אבל במהלך אחר הוא בעצם מסביר במקום, זה חידוש מה שרבן אומר פה, עד כמה כל הירידה היא בשביל העלייה. אז אומר רבנו כך, קידה, כי שורש כל הבריאה הוא הכבוד. כי כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא בראו אלא לכבודו. כמו שכתוב, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתיו. המושג הזה, שורש כל הבריאה זה הכבוד. מה הכוונה שורש? מה פירוש המילים, שורש כל הבריאה זה הכבוד? החוכמה והסיבה של כל הבריאה זה הכבוד. זאת אומרת, שורש של דבר זה הסיבה של הדבר. אז הבן אומר שסיבת כל הבריאה זה כדי לגלות את כבודו. ומהו גילוי כבודו? שאנחנו נמצאים בתוך העולם הזה, והעולם הזה יש רקיע, מבדיל בין מים למים, והרקיע הזה הוא יוצר את ההסתרה, הוא גורם ההסתרה, ואנחנו מתאמצים להתחזק באמונה מתחת לרקיע, זה נקרא המים התחתונים, אנחנו מתחזקים באמונה, אז אומר רבנו, שבשביל זה נברא כל הבריאה. זאת אומרת, כל הבריאה זה בשבילנו, בשביל שאנחנו נרד למקום הזה ונחפש אותו.
ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מלואו. ומאחר שהכל נברא בשביל כבודו, נמצא שכבודו יתברך הוא שורש כל הבריאה, סיבת כל הבריאה. ואף על פי שכולו אחד, כי תכלית אחת, לגלות כבודו. עם כל זה, בבריאה יש חלקים, ובכל חלק וחלק מהבריאה יש בו בחינת כבוד מיוחד שהוא שורשו כנל, וזה מה שכתוב בפרקי אבות, בעשרה מאמרות נברא העולם. ולא במאמר אחד יחד אלי ברות, אלא בשביל שכר ועונש נברא בעשרה מאמרות, ובכל מאמר ובמאמר יש בו בחינת כבוד מיוחד שהוא שורשו. כי הכבוד הוא שורש הכל, וזה מה שכתוב, בהיכלו כולו אומר כבוד. העניין מה שרבנו אומר פה, את הנקודה הזאת, רק אחד שיעור? כן. וואי, סוף הערב. ברוך השם. ראיתי אור, אמרת לי אבו. אתה מצוין. מה התחיל? שאלה כמו שאני טועה, או שזה ברד. כשנכנסנו לי, אבל אני חושב שזה שידור חי, אז בואו נדבר את זה. נדמה לי, אני לא נראה לי. זה שידור חי, אז אחר כך היה זה. אז רבנו אומר פה, שהקדוש ברוך הוא לברוא את העולם, במאמר אחד. למה ברא אותו בעשר מאמרות? למעשה זה נקרא פרטות הבריאה. לפרוט את הבריאה לפרטים. נזכיר, נסכם בקצרה מה שדיברנו, שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, את כל הבריאה, בשביל לגלות את כבודו. ומה הכוונה לגלות את כבודו? אנחנו בעולם הזה נמצאים בהסתרה, בקשיים, בהתמודדויות, וההתמודדויות והקשיים הם מבית ומחוץ. הכוון מבית מבחוץ, מתוכנו ומחוצה לנו. והקשיים מתוכנו הם הכי קשים להתמודד איתם. זה מידות, תאוות, שיגונות, בלבולים שעוברים עלינו. ואז מה אנחנו בעצם, מה העבודה שלנו? תמיד לחפש מה השם רוצה. איך אנחנו יכולים לעשות לו נחת רוח? וזה הנחת רוח הכי גדולה של הקדוש ברוך הוא, שאדם פה מבולבל בעולם הזה, ומחפש איך לעשות לו נחת רוח. עצם החיפוש זה שמחה אצל הקדוש ברוך הוא יותר מכל שירות ותשבחות של המלאכים. למה? כי הם לא עוברים את מה שאנחנו עוברים. אז לכן זה הנחת רוח הכי גדולה. עכשיו רבנו אומר, וזה מתחלק לפרטים. עשרה מאמרות ידוע בספרים שזה כנגד העשרה ספירות, אבל זה לא רק כנגד העשרה ספירות, כי כל ספירה מתחלקת לעוד פרטים ולעוד פרטים, והכוונה היא שלכל יהודי יש תפקיד מיוחד וחלק מיוחד בבריאה לגלות את כבודו. ולא לא יכול פלוני לעשות את העבודה של השני. אף אחד לא יכול לעשות את העבודה של השני. לכל אחד יש חלק מיוחד בבריאה לגלות, ולכן גם לכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כי העולם הבא זה לפי העבודה שלנו פה. לכל ישראל יש חלק לעולם הבא, לא רק הכוונה שכל ישראל בסופו של דבר יגיעו לעולם הבא, שזה גם נכון. אלא לכל ישראל יש חלק פרטי ומיוחד שלו, לכל יהודי יש חלק פרטי ומיוחד שלו בעולם הבא. ומה הוא? לפי הקושי שהוא התמודד בעולם הזה, ולפי העבודה שהוא התאמץ לגלות את כבוד השם, איך אני מתחבר אליו למרות כל מה שעובר עליי, וזה מה שרבן אומר, זה כוונת חז"ל בעומק, החז"ל אמרו, במאמר אחד, הקדוש ברוך הוא כל יכול, יכל להגיד, היא עולם והיה עולם, עם הכל, לא חסר כלום. למה חלק את זה לעשר מאמרות, והם הולכים מאור, ירקיע וכן הלאה, למה חלק את זה? לחלק את הבריאה לפרטים בשביל כל נשמה ונשמה יהודית. ולכל אחד, לכל נשמה יהודית יש דלת אמות בבריאה, והיא צריכה לתקן את הדלת אמות האלה. והתיקון הוא שאנחנו מתחזקים באמונה בתוך המקום הזה. לדוגמה, כמו שידוע בשבחי הבעל שם טוב, מובא סיפור מאוד יפה, שפעם היה במז'יבוז, מי שהיה במז'יבוז, זוכר, זה היה רשע לפני, נראה לי שמתקופת הבעל שם טוב היא כמעט לא השתנתה, המז'יבוז. זה היה רשע של פעם. אז היה שם השוק. עכשיו פעם איך היה השוק? היו דוכנים, כרכרות של סוסים. אז יום אחד ראו יהודי, כחמש דקות לפני השקיעה, רץ בין העגלות במהירות, עומד ואומר, השם שפתי תפתח ותפלל מנחה. אז ככה הסתכלו, ככה מתפללים מנחה. אז הבעל שם טוב אמר, המלאכים מזדעזים מהמנחה של היהודי הזה. למה?
הוא כל הים היה בשוק של מז'יבוז, עגבניות ברובל, ובמלפפונים בשתי רובל, וכל היום הוא צועק, אבל 5 דקות לפני השקיעה, הוא נזכר רגע, הגיע תפילת מנחה, צריך לדבר, להתפלל לשם. ההתעוררות הזאת, זה נקרא חיבור העלמה עם האמונה. מתוך המציאות של הקשיים, של העולם הזה, אדם מתחבר. אצל הקדוש ברוך הוא, אין דבר יותר גבוה מזה בכל הבריאה. זה מה שרבנו אומר פה, שכל הבריאה זה כבוד השם, ובכל מאמר ומאמר, יש את הכבוד המיוחד שלו. אז אחד צריך לגלות את זה בתוך לימוד, אחד צריך בתוך העבודה שלו. הוא זוכר שיש את השם. עכשיו יש לו עסק, הוא יכול רק לשנות פרט אחד. בסך הכל פרט אחד. הוא מרוויח עוד הרבה כסף. אם הוא משנה פרט אחד, אבל מה הוא שואל את עצמו? אם הוא אדם מאמין, מה הוא שואל את עצמו? מותר על פי ההלכה או אסור על פי ההלכה? אם זה אסור על פי ההלכה, אז אני לא יכול להרוויח הרבה כסף. ההלכה לא מרשה לי. אז זה כמו שיש הרבה שאלות. עם גוי, זה בסדר, הם לא קיבלו את התורה, אנחנו קיבלנו את התורה. אז אולי גוי מותר לגזול או לרמות, גזל גוי אסור. אז זה שאדם מתאמץ על ידי התורה, או בעניינים של אמונה ומידות, להתנהג כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה, זה נקרא לגלות את כבודו בתוך ההסתרה והעלמה. זה מה שרבנו אומר. והעניין שרבנו אומר, בעשרה מאמרות, זה בעשרה כפול 10 כפול 10, זה כל יהודי יש לו חלק מיוחד, ולא רק שלכל יהודי יש חלק מיוחד, אלא כל יום יש ליהודי חלק חדש. ובאמת זה אפילו הולך כל שעה, כל הזמן זה משתנה. ובכל מאמר ומאמר מלובש בו כבודו יתברך, שעל ידי זה נברא העולם, כמלוא כל הארץ כבודו. אז יש כבוד מיוחד לכל מצב. כבוד, הכוונה, התגלות, החיות, האור, הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא מתגלה לפי העניין של ההסתרה. זאת אומרת, לכל הסתרה, לכל נשמה יש חלק מיוחד איך היא מתחברת עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו פה רבנו נכנס לתוך קצת העומק של הדבר, ואפילו בעבירות ודברים רעים חס ושלום, ששם אין כבודו יתברך, כי בעבירות אין כבוד השם. למה? כי כתוב, וכבודי לאחר לא אתן. מה הכוונה כבודי לאחר לא אתן? אחר זה אלוקים אחרים, לא אלוקים אחרים, אלוהים אחרים. כשאנחנו אומרים את המושג אלוהים אחרים, אנחנו לא מדברים על שם קודש, זה כבר שם חול של עבודה זרה. אז במקומות, רבנו אומר, מקומות של תאוות, שיגעונות, מידות לא טובות, שחיתויות, שם הקדוש ברוך הוא לא רוצה לגלות את כבודו. וזה רבנו מביא ראיה לזה מהפסוק, זה פסוק בישעיהו, וכבודי לאחר לא אתן, שיש גבול הכבוד שלא יתפשט לשם. ואף על פי שכתוב מלוא כל הארץ כבודו, עם כל זה יש גבול כשמגיע למקומות האלה, שלא יצא לשם מבחינת הכבודי האחר לא ייתן, ויש גבול לכל כבוד וכבוד שמלובש בכל מאמר ומאמר, שלא יתפשט למקומות החיצוניים. זאת אומרת, כבוד השם, שזה בעצם החיות של הקדוש ברוך הוא, לא מגיע למקומות, רבנו בהמשך קורא לזה, המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה. למה לשון כפולה? למה זה מקומות מתונפים בתי עבודה זרה? מקומות מתונפים זה עומק התאוות הגשמיות של העולם הזה. בתי עבודה זרה, הכוונה לכפירות במחשבה. זה שתי בחינות ביצרה. אחד יצרה כנגד המוח, זה בתי עבודה זרה, ואחד כנגד היצרה של הלב, שזה נקרא המקומות המתונפים. אז זה נקרא אחר. אז כבודי לאחר לא ייתן, אז הקדוש ברוך אומר, אני את החיות שלי לא נותן למקומות האלה. למקומות שנקראים בתי עבודה זרה במקומות מתונפים, אני לא נותן. זה הכוונה כבודי לאחר לא ייתן. ואז מה המתעוררת שאלה עצומה על הדבר הזה? אם הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מחיה את המקומות האלה, אז איך הם קיימים? יש משהו שהוא מחוץ לחיות השם? אם השם לא רוצה להחיות מקום מסוים, אז המקום לא קיים. כי כל מציאות, בוודאי שהקדוש ברוך הוא מקיים אותה. אז מי מקיים את המקומות המתונפים והבתי עבודה זרה? וזה רבנו, זה השאלה שרבנו שואל. אבל, אומר רבנו, אבל דה,
מקובל בברסלב שרבנו אמר דה זה התורות הכי גבוהות. על פי סדר. בגמרא כתוב תשמע, בוא תשמע. בזוהר הקדוש כתוב תחזי, בוא תראה. זה יותר גבוה. פשט התורה וסודות התורה. כשרבנו אומר דה, זה נקרא רזין דרזין. זה הסודות הכי גדולים של התורה. אז רבנו אומר, אבל דה, כי אף על פי כן, בוודאי גם הם מקבלים חיות ממנו יתברך. ואפילו המקומות המתונפים ובתי עבודה זרה צריכים גם כן לקבל חיות ממנו יתברך. ואז, אם הם קיימים, והם קיימים, אז ממה הם מתקיימים? אך דה, כי הם מקבלים מבחינת מאמר סתום, שהוא בראשית מאמר סתום, שהוא כולל כל המאמרות, וכולם מקבלים חיות ממנו, והכבוד של המאמר הסתום, הוא סתום ונעלם בתכלית ההסתרה, ומשם הם מקבלים חיות, כי מבחינת הכבוד והמאמרות המתגלים, אי אפשר להם לקבל חיות, מבחינת כבודי לאחר לא ייתן. רק מהמאמר הסתום, שהוא נסתר בתכלית ההסתרה, משם מקבלים חיות, ודבר זה אי אפשר להבין, ואסור לערער בזה כלל. זה, שרבנו אמר שאי אפשר להבין, הוא התכוון לרובדים העמוקים, אבל קודם כל, מה רבנו אומר פה? רבנו אומר פה חידוש נורא מאוד, זה אחד למעשה, אחד התורות הכי עמוקות בליקוטי מוהר"ן. רבנו שאל שאלה, רבנו אמר, בספר ישעיהו כתוב, כבודי לאחר לא ייתן, למקומות המתונפים ובתי עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא מוכן להחיות אותם. אבל מיד רבנו שואל את השאלה, אבל הם קיימים, ואם הם קיימים, מי מקיים אותם אם לא הקדוש ברוך הוא? ואז הוא שואל, אז איזה בחינה מקיימת אותם? ורבנו אומר פה, שזה בעצם העומק של החידוש, הוא אומר, כתוב בעשרה מאמרות נברא העולם. ועשרה מאמרות כידוע הם כנגד עשר ספירות, שזה נקרא כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. עכשיו כל מידה ומידה, כל מידה ומידה, היא למעשה סדר של מציאות. לדוגמה, חוכמה, משם אנחנו חכמים. כי יש מידה רוחנית עליונה שנקראת חוכמה, היא משפיעה לנו את החוכמה. אדם יש לו מלחמות כנגד היצר הרע, ואיזה כוח אנחנו צריכים כנגד היצר הרע? כתוב בפרקי אבות. איזהו הגיבור, הכובש את יצרו, צריך גבורות. זה אדם צריך כוח בנפש להילחם נגד היצר הרע. אם אין לו גבורות, הוא לא יכול להילחם. אז הוא צריך גבורות. אז מידת הגבורה משפיעה לנו גבורות. מידת החסד נותנת בליבנו את הרצון ואת הכוח לעשות חסדים עם האחרים. וכן הלאה, כל מידה ומידה יש לה סדר של מציאות. היא למעשה יוצרת מציאות. היסוד זה התקשרות, התחברות. לכן האדם תמיד מרגיש שהוא רוצה להתחבר. התחברות בין חברים, בעל ואישה, הורים עם ילדים. אז הקשר והחיבור זה מידת היסוד. כי מידת היסוד תמיד זה מבחינת החיבור. וכן הלאה. כל מידה ומידה יש את העבודה שלה. למשל, מידת המלכות, מה העבודה של מידת המלכות? ודרך אגב, בכל מידה ומידה יש כמה בחינות. זה לא דבר אחד. אנחנו רק אומרים בקצרה נקודות כלליות. מידת המלכות זה לקבל את מלכותו של הקדוש ברוך הוא בשלמות. ומה זה השלמות? בקבלת מלכות השם. אז כתוב בזוהר הקדוש, המלכות דלת למגרמי. ככל שאדם רואה, לי מעצמי אין שום דבר. אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר לי, אני כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. חשוב שם, אני לא זוכר אם זה הרד"ק, או אחד המפרשים של התהילים אומר, הריני מוטל לפניך כגולם. דוד המלך אומר, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי, הריני מוטל לפניך כגולם. אני מרים את היד, אתה מרים לי את היד. אני חושב, אתה נותן לי את המחשבה. אני מדבר, אתה נותן לי את הכוח לדבר. זה נקרא מידת המלכות. שאדם מרגיש, מבין ומרגיש בתוכו, שכל החיות שלו, כל המציאות שלו, זה אור השם. הקדוש ברוך הוא מחיה אותו. ולפעמים נותנים לנו ראיות לזה. איך נותנים לנו הוכחות לדבר הזה. איך נותנים לנו הוכחה? ביום ראשון קיבלנו אור גדול מאוד של חוכמה, היינו הכי חכמים. איפה שאדם היה, הוא היה הכי חכם. אם בישיבה בכולל, הוא היה הכי חכם בכולל. אם בעבודה, הוא היה הכי חכם בעבודה. זה היה ביום ראשון, שני ושלישי. שלושה ימים, כתוב בגמרא, זה חזקה. מה זאת אומרת? חזקה שאני חכם. אם ביום ראשון, שני ושלישי, אדם, כל דבר שהוא יעשה, הוא יהיה חכם, חזקה הוא מחמיר. כי יש דעה שפעמיים זה חזקה. הוא מחמיר בשלוש פעמים חזקה. שלוש ימים זה חזקה. אז הוא הכי חכם. ברגע שהוא מרגיש שהוא הכי חכם, זאת אומרת שהוא שכח
שיש מישהו שנותן לו את החוכמה הזאת. מה עושים ביום רביעי? לא קם לו את כל השכל. ביום רביעי הוא קם בבוקר, הוא לא יודע, הוא שוחרר, לוקח לו כמה דקות לזכור איך קוראים לו. לקחו לו את כל החוכמה וכל המחשבה. פה מלמדים אותנו, זה נקרא בירור המלכות. מה זה בירור המלכות? ביום רביעי אנחנו מבינים שכל השלושה הימים הראשונים זה היה כוח השם, זה היה סייעתא דשמיא. כך בכל דבר ודבר. אז כל מידה ומידה, למעשה, כל מידה ומידה, זה סדר של חיות השפעה, וממילא יוצר אצלנו גם עבודה. זה נותן, כנגד זה יש עבודה. אבל יש מידה שהיא שורש כל המידות, בלשון הקבלה והחסידות זה נקרא הכתר. הכתר הוא סתום, הוא נעלם הכתר, רק אנחנו יודעים שכל ההשפעות הן מהכתר. זאת אומרת, יש בקבלה ובחסידות יש לזה הרבה משמעויות למושג הזה, זה מגלה לנו שכל הבריאה היא מבחינת שורש וענף. ובכל דבר ודבר יש גם ממוצע בבריאה. אז הכתר הוא כולל למעשה את כל המידות. רק אם הוא כולל את כל המידות, מה אנחנו משיגים בו? כלום. הוא סתום. יש בו את החוכמה, יש בו את הבינה, יש בו את הכל יש בו, אבל הוא סתום. ואי אפשר לגלות זו ולזהות את הכתר. ואז הבן אומר פה חידוש נורא. הוא אומר שהוא שאל הרי מי מקיים את המקומות המתונפים והבתי עבודה זרה, אז הבן אומר, מה שכתוב כבודי לאחר לא אתן, כבודי הנגלה, את המאמרות, את סדר ההנהגה הרגיל, הקדוש ברוך הוא לא מחיית המקומות האלה. מה כן מחיית המקומות האלה? הבן אומר, המאמר הסתום. המאמר הסתום זה סוד הכתר. זאת אומרת, הכתר מקיים. עכשיו, לכאורה יש פה מקום להבין, למה דווקא הכתר מקיים את המקומות האלה? כי בכתר זה חיות מאוד מאוד גבוהה. הכתר בעצמו הוא חיות מאוד מאוד גבוהה, הוא שורש של כל החיות, אבל למה הוא יכול לחיות את המקומות המתונפים בבתי עבודה זרה והם יישארו בכפירה שלהם? למה? מכיוון שהוא סתום. זאת אומרת, הסתום הכוונה הוא מחיה והוא לא מגלה שזה הוא בעצמו. זאת אומרת, פה יש פה חיות של הקדוש ברוך הוא, אין גילוי שהקדוש ברוך הוא מחיה את המקום הזה. לכן אפשר שיהיה מקומות כאלה שיקרא עם בתי עבודה זרה ובמקומות המתונפים, ויקבלו חיות מאוד מאוד גבוהה, אבל סתומה בתכלית ההסתרה. וברגע, למעשה, הנקודה הזאת היא נקודה מאוד לא פשוטה. למה? כי כשנופלים משם, ממילא גם יש קושי גדול מאוד לצאת מהמקומות האלה. למה יש קושי גדול מאוד? כי יש שם חיות עצומה. זה מה שרבן אומר, זה השורש של המאמרות, זאת אומרת, זה חיות מאוד גדולה. מה זאת אומרת חיות? האדם שם יכול לקבל אורות. לכן היה קשה כל כך לעזוב את העבודה זרה, זו הסיבה. כי היה מלובש בתוך כל העבודה זרה, וכל המקומות האלה, מלובש חיות מאוד גבוהה. עכשיו, כשאדם מתקשר עם חיות מסוימת, מאוד קשה לו לעזוב את החיות הזאת. זה נפש האדם, זו תכונה בנפש, היא מתרגלת למקום, היא מתקשרת עם מקום, מאוד קשה לאדם לעזוב את ההרגלים שלו. זה מתכונות הנפש. אמרנו פעם, דוגמה לדבר, זה באנגליה. אני לא יודע אם הייתם, יצא לכם להיות באנגליה, אבל יצא לי להיות באנגליה. לפני 41 שנה הייתי באנגליה. הייתי שם חודשיים. אז אני סקרן כזה, אוהב לראות את התרבות, איך אנשים חיים. אז יש להם כמה כללים. האנגלים יש להם כללים. הם מתוכנתים על פי כללים, ככה הם חיים, האנגלים. אז ב-4, תלוי. תלוי לפי השעה שהבעל חוזר בעבודה. לכן זה או 4 או 5. דרך אגב, אני לא אעשה את זה בין 4-5, כי הם מקפידים שזה יהיה בשעה עגולה. ומה יש שם? עוגה טורט וקוסטי. זה האנגלים. או אם הוא בא הביתה לפני 4, זה ב-4, אם הוא מאחר, ב-5, אז כל בית אנגלי ב-5 שותים קוסטי ואוכלים עוגה. זה לקחת מהם את העוגה, זה כמו לקחת להם את שורש החיים שלהם. זה נורא בעיה. יש להם שתי דברים לאנגלים, ביסודם ובמהותם, שתי דברים. אחד, זה ההוגה בשעה 5 עם קוסטי, והדבר השני, זה הקבוצת כדורגל. אם היא מנצחת, זה שבוע של גדלות המוחים. אם זה טקו, אז אין להם גדלות ואין להם קטנות. אבל אם הקבוצה שלהם הפסידה באותו, אז הרי אצלהם השבוע הולך מיום ראשון, לכן המשחקים זה ביום ראשון. זה כמו שאנחנו אומרים, כי
שבת היא מקור הברכה, אצלם זה יום ראשון מקור הברכה, מה הכוונה? המשחק כדורגל זה המקור הברכה. לכן שכונה, אזור שהקבוצת כדורגל הפסיד ביום ראשון הזה, מומלץ באותו שבוע לא להיכנס לשכונה הזאת. אי אפשר לדעת, זה קטנות המוחין, זה בפשטות, זה סכנה, זה מסוכן, יש שכונות שם שזה מסוכן, זה הולך לפי המיפוי של ה... צריך תמיד לבדוק איזה שכונות הקבוצת כדורגל ניצחה, שם אפשר לטייל בלי בעיות. טקו זה... עכשיו, קצת אמרנו את זה בבדיחות, אני חושב שיש בזה יסודות מאוד אמיתיים בדבר הזה, אבל עכשיו בואו ננסה לחשוב מה קורה אם יום אחד אזל הקמח באנגליה, אין הוגה בשעה חמש. מה קורה להם בשעה חמש? אתם יודעים מה קורה להם? בשעה, אם התה וההוגה לא הגיעו בשעה חמש, חמש ודקה דברים נשברים בבית. הם מתחילים לשבור דברים בבית. למה? הם לא קיבלו את ההרגל שלהם. ברגע שאדם רגיל לדבר מסוים, לקחו לו את ההרגל הזה, מה קורה לו? בלשון מקצועית, איך קוראים לזה? קריז, שיגעון, אדם משתגע, אדם משתגע. נלמד מזה עד כמה הנפש שלנו מתרגלת לדבר מסוים וכמה קשה לה לעזוב את הדבר הזה. זה מאוד מאוד לא פשוט, זה מעשה כל המלחמה שלנו בעולם הזה. כל התאוות, כל ההרגלים, מידות, אדם הורגל במקום מסוים, והוא יום אחד מבין שהוא רוצה לשנות את זה, אין דבר יותר קשה בעולם מזה. העבודה הכי קשה והמלחמה הכי קשה בעולם זה לשנות את ההרגלים שלנו. אין דבר יותר קשה מזה. ולמה? כי הנפש כל כך מתרגלת למציאות מסוימת, שזה כמו ניתוח בבשר חי, לקרוא את הדברים האלה. אז אם זה בדברים רגילים, שגרתיים, אם בעוגה של שעה חמש אדם יכול להיכנס לשיגעון, מה קורה כשאדם נפל, כמו שרבנו אומר פה, למקומות המתונפים בבתי עבודה זרה, ושם יש חיות מאוד מאוד גבוהה, ויום אחד אומרים לאדם הזה, מגלים לו, המקום הזה, כאן זה המקום של הלא טוב. כמו שרבנו אומר בסיפור המעשיות, כאן זה הארמון של הלא טוב. אסור לך להיות פה. אבל איך אפשר להשתחרר משם? אם על דברים פשוטים אנחנו לא יכולים להשתחרר, איך ממקומות כאלה בן אדם יכול להשתחרר? זו שאלה גדולה מאוד, וזה לכאורה, זה לכאורה. לכאורה, זה עבוד מראש, איך אדם יכול להשתחרר במקומות כאלה? וזה, רבנו אומר פה דבר נפלא, אומר פה, וכשאדם נופל למקומות האלה, דהיינו, לבחינת מקומות מתונפים, ונופל לספקות וירורים ובלבולים גדולים, ואזי מתחיל להסתכל על עצמו, ורואה שרחוק מאוד מכבודו יתברך, ושואל ומבקש, איה מקום כבודו, מאחר שהוא רואה שהוא רחוק מאוד ממנו, מאחר שנפל למקומות כאלה. וזה עיקר תיקונו ועלייתו, בבחינת ירידת תכלית העלייה המובא בספרים, כי היה מקום כבודו זה בבחינת הכבוד העליון של המאמר העליון, נמצא, כשמבקש ומחפש את היה מקום כבודו, בזה בעצמו הוא חוזר ועולה אל הכבוד העליון, שמגודל הסתרתו ועלמו מחיים מקומות הללו. ועכשיו על ידי שהוא נפל לשם, ואזי מבקש היה מקום כבודו, ובזה חוזר ומדבק עצמו לשם, ומחיית נפילתו ועולה בתכלית העלייה. זה... דבר נפלא מאוד, מה שרבנו אומר פה, כמעט כל התורה של רבנו עומדת על הנקודה הזאת, מה שרבנו אומר בדבר הזה. רבנו אומר, כשאדם נופל למקומות האלה, הוא באמת, אומר רבנו, דבר ראשון, הוא מתחיל להבין בכלל שהוא נפל, כי הדרך של ההנהגה, לפחות על כל פנים בדור שלנו, שברוב הפעמים אדם בכלל אפילו לא כל כך יודע שהוא הגיע למקומות האלה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מביא את האדם, בבחינת דור שלם, שאומנם ברוך השם עכשיו זה מתהפך, אבל לפני 30 שנה, 40 שנה, בין 80-90% מעם ישראל, לא יודעים מה זה שולחן ערוך, קריאת שמע לא יודעים. זה מבחן שהיה, התלמידי תיכון, אני זוכר שהיה איזה מבדק סטטיסטי, של מישהו חילוני, איזו חברה חילונית עשתה לפני, כמדומני זה היה בערך לפני 35 שנה, עשו אצל תלמידי תיכון בתל אביב, את השאלות הכי יסודיות, הכי מהותיות בתורה, לא ידעו כלום. אני זוכר, שאלה אחת אני זוכר, שולחן ערוך, שאלו מה זה שולחן ערוך? מה ענו הרוב? אני לא זוכר, 70-80%, מה הם ענו? מסעדה יוקרתית בתל אביב.
צריך לרוץ, יש לזה מסעדה, יש לו זה. אבל זה, אבל זה לא, זה היה שאלון בענייני יהדות, לא בידי מסעדנות. זה, לא משנה, זה, כנראה, נכנסה השאלה הזאת בטעות לשם. לא, מה, כפשוטו, לא ידעו, לא ידעו מה זה קריאת שמה, לא ידעו כלום. וזה רוב, רוב עם ישראל. ואז, כולנו יודעים, אם אדם נולד במקום כזה, גדל בהסתרה כזאת, מה יעשה הנער ולא ילך למקומות הנפי בבתי עבודה זרה? מה יעצור? הפוך. זה מצווה גדולה ללך למקומות האלה. כשיש כזאת הסתרה והעלמה, ללכת לתאוות, ללכת לשיגונות, זה לא... עבירה זה ודאי לא, כי אין מצווה ואין עבירה. הפוך, הרי בתרבות המערבית, המקומות המטונפים ובתי עבודה זרה זה מצווה, זה לא עבירה. הפוך, הפעם אמרנו, שלמה בדור שלנו יש איזה, כל כך הולכים אחרי תאוות, כי החינוך המערבי, שנכנס לארץ, זה שאם, ככה מחנכים את הילדים, אם תגדל ויהיה לך מציאות של לעשות איזשהו תאווה ולא תעשה את זה, אתה תיתן את הדין על זה. לכן רודפים אחרי תאוות בירת שמיים. זה השיגונות של העולם. אז ודאי שירדו למקומות האלה. זאת אומרת, שמפה אנחנו גם לומדים שבאמת יש סדר הנהגה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הוא הביא את ההנהגה הזאת, שבאמת נרד למקומות האלה. אחרי הכל אין עוד מלבדו. ואז הבן אומר, כשאדם נמצא במקום הזה, אז קודם כל רואים, הבן אומר, אתה לא יכול לעלות משם. באמת, באמת האדם לא יכול לעלות. אין פה סולם מוצא בארצה וראשו בשמיים. אין שלבים. זה, גם אם היה חבל, עוד היה אפשר להגיד, אולי תטפס על החבל. גם אין חבל שם. פה רבן אומר, אין חבל ואין סולם, ואין מדרגות, ואי אפשר לעלות מהמקומות האלה. אז טוב, מה נעשה? אז רבן אומר, כשאדם רואה שהוא מזהה, מתחיל להבין, קודם כל זה ההבנה שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. פתאום הוא מבין, אני במקומות לא טובים. כמו שבסיפור של מעבידת בת מלך, השני למלכות הגיע לארמון של הלא טוב, הוא לא ידע שהוא הגיע לארמון של הלא טוב. הבת מלך אמרה לו, אתה יודע מה זה המקום הזה? אמרה לו, לא, כאן זה המקום של הלא טוב. זה בחינה שאדם מגיע למקומות כאלה, והבת מלך זה שורש הנשמה שלו, מתחיל לגלות לו, עכשיו אתה נמצא במקום של הלא טוב. ואז, הרבן אומר, ואז קודם כל זה להבין שהמקום הזה זה הלא טוב. זה המקומות המטונפים בבתי עבודה זרה, זה המקום של הלא טוב. ואז אמרנו, הוא לא יכול לטפס. אם להשתחרר מעוגה אי אפשר, איך להשתחרר ממקומות כאלה? אז הבן אומר, הוא נמצא שמבקש ומחפש, ושואל, איך עולים מפה? אז הבן אומר, וזה, הדיוק פה הוא מאוד חשוב, מה שרבן אומר, ומבקש, איה מקום כבודו, איה מקום כבודו, כבודו, איך אני יכול להתקרב אליו? במילים יותר שלנו, איך אני יכול להתקרב אליו? בזה חוזר ומדבק עצמו לשם, ומחיה את נפילתו ועולה בתכלית העלייה. נדייק את הדברים שרבן אומר פה. רבן אומר, בוודאי שאתה לא יכול לעלות. בן אדם שנפל למקומות האלה לא יכול לעלות. אלא מה רבן אומר? בזה ששואל, איך אני יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא, הוא מחפש ומשתדל בזה, בזה הוא חוזר ועולה לכבוד העליון. אם אנחנו נשים לב, רבן אמר, אתה לא יכול לעלות על סולם, אתה לא יכול לטפס על חבלים, אין מדרגות, ואתה לא יכול לעלות. מה אתה כן יכול לעשות? לרצות לעלות. זאת אומרת שבעצם עיקר העבודה שלנו במקומות האלה זה הצער שאנחנו מצטערים שאנחנו במקומות האלה, והצער שאנחנו מצטערים זה כי אנחנו רחוקים מהכבוד, אנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא. עכשיו זה צריך קצת פה להתבונן בנקודה הזאת. מה זה הצער הזה ומה המחשבה שלנו צריכה להיות? הבעיה היא כשאדם נמצא במקומות של מקומות המטונפים בבתי עבודה זרה, הוא מרגיש בלב שהוא רוצה להיות פה. זה הבעיה, שהוא מרגיש שהוא רוצה להיות במקומות האלה. זה חלק מהמציאות של המקום, שהוא מרגיש שהוא רוצה להיות שם. אנחנו, בגלל שהשורש שלנו זה חלק אלוקא ממעל, ואנחנו נקראים בני מלאכים, אנחנו צריכים לדעת, זה קיים בתוכנו, אבל בהתחלה זה רק במחשבה. תמיד לזכור, בוודאי שלהיות עם הקדוש ברוך הוא, זה הרבה יותר טוב מאשר להיות פה. אפילו שאני לא מרגיש את זה עכשיו. עכשיו אני מרגיש את העוגה שהיא הרבה יותר טעימה לי, מלהיות קרוב לקדוש ברוך הוא. אני לא, את הקרבה לקדוש ברוך הוא אני לא מרגיש. כי ברגע שמרגישים את הקרבה לקדוש ברוך הוא, אתה כבר לא נמצא במקומות האלה, אתה כבר נמצא למעלה. אז אנחנו לא מרגישים את זה, אבל אנחנו כן צריכים לדעת, מצד השכל, מצד ההבנה,
בוודאי ובוודאי שלהיות עם הקדוש ברוך הוא, זה פי אין סוף יותר טוב מכל מה שיש, כל מה שיכולים להציע לי פה. זה ודאי שזה הרבה, זה פי אין סוף יותר טוב. ופה יש מלחמה, כי אז היצר הרע בא ואומר לאדם, תגיד, מה, על מה אתה נתפס? אתה מרגיש את הטוב הזה? אתה מחובר לטוב הזה? זה, תראה, פה תהיה תכליתי. מה אתה, לפעמים הוא אומר שלרצות להיות, להאמין בכזה דבר, זה מדמה. איזה שקרן, הוא לוקח, על זה הוא אומר שזה נקרא מדמה, שאומר לנו. אז פה זה, הוא אומר לך, פה זה החיות. אתה לא מאמין? בוא תצא מהבית. אני, יש לי איזה מקום לקחת אותך, תראה ששם איזה חיות, תראה איזה אורות יש פה במקומות האלה. אבל אנחנו, באמת, אף אחד לא יכול לעשות את העבודה הזאת, רק יהודי. רק בגלל שיש לנו חלק אלוקה, אנחנו יכולים להתחבר עם נקודה. אף על פי שאני לא מרגיש את זה בלב עכשיו, אלא הפוך, אני מרגיש בלב עכשיו שאני רוצה את ההוגה של האנגלי בשעה 17:00, לא רוצה שום דבר אחר, אבל מצד היותנו, חלק אלוקה ממעל, אנחנו כן יכולים להתבונן בזה ולזכור תמיד. תמיד זה צריך להיות אצלנו יסוד כל היסודות. עם הקדוש ברוך הוא, פי אין סוף יותר טוב להיות מאשר כל הטובות והענאות של העולם הזה. וזה לא פשוט, זה מלחמה. מלחמה להאמין בזה. למה? כי היצר הרע נותן קבלות, מיידי. בוא תראה איזה עוגה טובה אני נותן לך. גם יש לי מבחר של עוגות, היום בקונדוטוריה, יש קונדוטוריה, מישהו שלח אותי לאיזה קונדוטוריה בירושלים, כל הוגה שם זה כמו להיכנס לחנות של כלי כסף וכלי זהב, כמה היא עולה. שאלתי אותה, לא זה כל כך יקר, אמרו לי, אתה יודע איזה חומרים, אתה יודע כמה מחשבה וחוכמה משקיעים בזה. בסדר, אשרי ואשרי חלקם. אז הוא שולח אותנו לקונדוטוריות, הוא אמר לנו, תראו איזה חיות, איזה עוגות. אבל אנחנו יכולים להאמין שעם הקדוש ברוך הוא, הרבה יותר טוב להיות, וזה צריך לדעת, אף אחד בבריאה לא יכול לעשות את העבודה הזאת. להיות, לרדת למקום שנקרא מקומות מטונפים ובתי עבודה זרה, להרגיש את המקום, ולהאמין שלהיות עם הקדוש ברוך הוא יותר טוב, זה רק נשמה יהודית יכולה לעשות את העבודה הזאת. ואז הבן אומר, מכוח הידיעה והמחשבה הזאת, תתבונן בזה, ותתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, תגיד לו, אני רוצה לחזור אליך, אני רוצה להתקרב אליך, אני רוצה לחזור לטוב האמיתי שלי. אז הבן אומר דבר נפלא, זה עלייתו וזה תיקונו של האדם. אתה אומרת, לא אומר לך תטפס. למה לא אומר לך תטפס? מה הסיבה רבנו לא אומר לו תטפס. למה רבנו לא אומר תטפס שלב אחרי שלב, תעלה בסולם, אולי מקום קשה, אז יהיה מדרגות נוחות, יש גם היום כזה דבר שיקרא מדרגות נאות, אולי יש איזה מדרגות נאות. רבנו אומר, לא, הוא לא אומר לנו תטפס, הוא לא אומר לנו תעשה. מה רבנו אומר? תתגעגע ותרצה. כי כל התיקון של המקום הזה, המקום הזה זה רק געגועים ורצונות. ועל מה נתגעגע? על מה אנחנו נתגעגע? על זה שאנחנו מאמינים, כי אנחנו יהודים, ואנחנו מלכים בני מלכים, בני מלכים, מאמינים בני מאמינים. בגלל הנקודה הזאת, שאנחנו, זה תמון בתוכנו, שאם הקדוש ברוך הוא, האמונה, שאם הקדוש ברוך הוא יותר טוב, את זה צריך לתפוס, ולא משנה. אפילו אדם אומר, אם הקדוש ברוך הוא יותר טוב, 5 דקות אחרי זה הולך לשטות הכי גדולה בעולם. לא משנה. זה המציאות של המקום, זה מבלבלת. תמיד לחזור לנקודה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה להיות פה, אני רוצה להיות איתך. אני מאמין שאיתך זה הרבה יותר טוב. אז רבנו אומר, שזה, ושאדם רואה שהוא לא מצליח לעלות, זה חלק מהמסלול שלא מצליחים לעלות, אדם עולה עוד שבוע, עוד שבוע, עוד שבוע, טוב, כמה אפשר? ואז הוא פתאום רואה, אני לא זזתי, לא זזתי אפילו סנטימטר, לא רק שלא זזתי סנטימטר, הרבה פעמים גם זזתי כמה קילומטרים אחורנית, ואז האדם יכול להתייאש. הנקודה הזה, לא, זה הנקודה שרבנו פה אומר, לא להתייאש בשום פנים ואופן, אז תחזור עוד פעם, לא משנה, נפלת, נכשלת, התבלבלת, תחזור עוד פעם לכיסופים ולרצונות ולגילוי של הדעת, אז רבנו אומר, וזה יהיה כל העלייה של האדם. כל העלייה של האדם זה, בעצם, זה, רבנו אומר פה בעומק הדבר, שיש סדר עבודה שלם. צריך קצת להתבונן בזה בצורה רחבה. לא כל החיים שלנו זה מקומות מטונפים ובתי עבודה זרה. יש מקומות שאנחנו נמצאים במאמרות הנגלים,
יש שעות, יש זמנים, אדם יכול ללמוד, אדם יכול להתפלל, אדם יכול לקיים מצוות, לעשות חסד, לתת צדקה וכדומה. אבל יש מצבים בנפש שמתגלים בזמן שפתאום האדם נמצא במקומות האלה. אז רבנו אומר, כשאתה לא נמצא במקומות האלה, אז אתה צריך להיות כפשוטו יהודי שעובד את הקדוש ברוך הוא בתמינות פשיטות. קמים בבוקר, מניחים תפילין, קריאת שמע, מתפללים. במשך היום, כפשוטו לקיים את התורה. אבל כשמגיעים למקומות האלה, וזה בדור שלנו, קשה למצוא מישהו שנמלט מזה, כי זה חלק מתיקון הדור שלנו, אז רבנו אומר, שאתה מגיע למקומות האלה, בבחינות האלה, שמה צריך לדעת, זה העבודה שלי עכשיו. העבודה שלי זה הרצונות, הכיסופים, ועיקר זה לגלות את הדעת לקדוש ברוך הוא. איתך יותר טוב. אני לא מרגיש את זה בלב. עכשיו, בלב אני מרגיש בדיוק הפוך. אבל אני, מצד השכל אני מגלה דעתי הכוונה, אני אעשה גילוי דעת. איתך זה יותר טוב, למרות שהלב שלי עכשיו בדיוק במקום אחר לגמרי. ובזה עולה לסוד, רבנו אומר, קודם כל, זה העבודה במקומות האלה, רבנו אומר, בזה עולה לכבוד העליון, לסוד הכתר העליון, על ידי הבחינה הזאת. למעשה, סוד הכתר העליון, יש פה דבר פלאי, כי מה זה נקרא לעלות לכתר העליון? מה הכוונה שרבנו אומר, ובזה עולה לסוד המאמר העליון? אבידתיה כותב בליקוטי הלכות שהמאמר העליון זה נקרא המדרגה הכי גבוהה שצדיקים יכולים להשיג. זאת אומרת שהעבודה של הצדיקים במסירות נפש כל ימי חייהם זה לבטל את כל העני, לבטל את כל המידות, לבטל את כל התאוות, להיות כל הזמן בתוך תורה וקדושה נוראית, כמו כדוגמת רבי שמעון במערה 13 שנה, שזכה להתגלות, על רבי שמעון אומרים שהוא זכה להתגלות הכתר העליון. אז רבנו אומר, יש דרך שעולה למעלה, סולם עולה למעלה, ומגיעים לכתר העליון, ויש דרך בשול תחתיות להגיע לכתר העליון. ועל זה רבנו אמר, ואי אפשר להבין את זה. זה סוד בבריאה. הדבר הזה זה סוד, זה סוד בבריאה. על זה, הגמרא במסכת עבודה זרה, ספרת את כל הסיפור הידוע, על רבי אלעזר בן דורדיה, שהיה כל החיים שלו, כתוב שהיה בעל התאווה הכי גדול בדור. הגמרא אומר, מפליגה בניסיונות שהיו לו, זה לא ניסיונות, הוא לא עמד בהם בכלל. עד שפעם אחת קרה מקרה שקרה, והוא התעורר מזה בתשובה עצומה, ושם את הראש בין הברכיים, התחיל לבכות עד שיצא נשמתו. מרוב בכי יצא נשמתו, יצא בת קול ואמרה, רבי אליעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. שמע את זה רבי יהודה הנשיא, בכה רבי יהודה הנשיא ואמר, יש אדם קונה עולמו ב-70 שנה, ויש אדם קונה עולמו בשעה אחת. שעה אחת הוא קנה את עולמו. זה פלא, זה פלא. נכון, עשה תשובה, הכל טוב ויפה, אבל בבחייה אחת שבאה כזה מעומק הלב, הוא קודם כל, דבר ראשון, מזומן לחיי העולם הבא. דרך אגב, רבנו ארי אומר שיש כמה דרגות בבחינת העולם הבא. בין עולם הבא, מזומן לחיי העולם הבא, ויש לו חלק לעולם הבא. מזומן לעולם הבא זה הכי גבוה. זה להיכנס לעולם הבא בלי שום דין. על מי הגמרא אומרת את זה? על מי שהיה כל החיים שלו נועף, עשה שעה אחת תשובה מעומק עומק הלב, מזומן לחיי העולם הבא. אבל זה חידוש אחד. חידוש יותר גדול אפילו, לא פחות גדול, מה אמרה בת קול? רבי אליעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. איך הגיע לרבי? רבי זה בתקופת רבי יהודה הנשיא, רבי זה תנה, בסדר, מזומן לך העולם הבא, בעל תשובה, כל שבעלי תשובה עומדים, הכל טוב יפה, אבל רבי איך הוא נהיה? איך הוא נהיה רבי? ואיפה הוא קיבל? הוא קיבל תורה שלמה, בתשובה שלו הוא קיבל תורה שלמה. נשים לב, זו שאלה שרבנו אריה הקדוש שואל את זה בשאר הפסוקים על ספר תהילים. הוא שואל את השאלה הזאת. רבנו הרי אומר, בסדר, זה שהקדוש ברוך הוא מחל על כל עוונותיו, אנחנו מבינים. שיש תשובה כל כך עמוקה, מכילה כל עוונותיו. אבל התורה ומצוות מאין לו? מאין יש לו תורה ומצוות? העולם הבא זה מתורה ומצוות. עכשיו, זה קושייה עצומה, משהו שואל. ולא רק זה שיש לו תורה ומצוות, עוד קרוי רבי. איך הוא הגיע להיות
לא קראו להיות רבי. שם הבן הארי, הוא אומר את זה בקצרה, וצריך קצת להבין את עומק דבריו. הוא אומר שהוא קיבל את כל התורה והמצוות של יוחנן, שהיה כהן גדול 80 שנה, ונעשה צדוקי, וכל המצוות של יוחנן כהן גדול, כל התורה והמצוות של יוחנן כהן גדול, עברו לרבי אליעזר בן דוריה, ומשם יש לו עולם הבא. זה התורה והמצוות של העולם הבא, כי הם היו מאותו שורש. אז בואו, שם שואלים, זו שאלה שנשאלת. אז מיוחנן כהן גדול, הכל עבר לרבי אליעזר בן דוריה. מה יש ליוחנן כהן גדול? בסדר, הוא היה צדוקי בסוף ימיו, זה העבירה, הוא צריך תיקון על העבירה הזאת, ודאי. אבל, מה עם כל התורה והמצוות שהוא עשה, כל ימי חייו, 80 שנה? מה עם זה? זה מהלך, הוא איבד את זה? כתוב שאדם לא מאבד, אדם עושה עבירות, את התורה והמצוות שלו הוא לא מאבד. באמת, עומק הדבר הוא לא מאבד את זה. אלא, בגלל שמאותו שורש נמשך לרבי אליעזר בן דוריה, כל התורה והמצוות של יוחנן כהן גדול, ויוחנן כהן גדול בעצמו לא הפסיד את כל זה. זה נקרא ערבות והתקללות נשמות ישראל זה בזה. איזה חסד הקדוש ברוך הוא עושה איתנו, שיכולים להתקלל נשמות. אז זה הרוויח רבי אליעזר בן דוריה מיוחנן כהן גדול. אם רבנו הרי קדוש לא כותב כאלה דברים אפשר לדעת. זה סודות הבריאה, סודות ההנהגה. אבל, האם יוחנן כהן גדול הרוויח משהו מזה? הוא נתן עכשיו את התורה, הוא יראה את המצוות, תורה המצוות שלו לרבי אליעזר בן דוריה. האם הוא עצמו הרוויח מזה משהו? אז בואו נתבונן קצת בעניין של יוחנן כהן גדול. הוא היה עד גיל 80, 40 שנה, הוא היה כהן גדול. זאת אומרת, 40 שנה נכנס לקודש הקודשים ביום הכיפורים, ויצא חי. זאת אומרת, הוא היה צדיק כל ה-40 שנה. בגיל 80 הפך להיות צדוקי. צדוקי זה בחינה של כפירה, סוג של כפירה, אחד מדרכי הכפירה. איך יכול להיות שיהודי בן 80 שנה, שה-40 שנה היה צדיק וכהן גדול, איך יכול להיות שבגיל 80 נהפך להיות צדוקי? איך זה יכול לקרות כזה דבר? חייב להיות לזה איזה סיבה לדבר הזה. מה הסיבה? אז רבן אומר, גאווה נסתרת. כשיש בתוך הלב של האדם גאווה נסתרת, אז הוא יכול להיות הרבה שנים מאוד מפורסם ומאוד צדיק, וכדי שהיא תתברר הגאווה הזאת, פתאום זה יכול לפרוץ החוצה באיזושהי בחינה לכאורה שגעונית. איך אתה, אחרי בגיל 80, זה גיל להיות צדוקי? זה צריך להיות שגעון, הדבר הזה. אבל הגאווה הנסתרת, שהייתה לו, היא שגרמה לו להיות צדוקי בגיל 80. עכשיו, מה התיקון של הגאווה? באיך מתקנים גאווה? על ידי שפלות. מה קרה לרבי אליעזר בן דוריה? שפתאום, פתאום כל השנים שלו רץ אחרי התאוות בצורה שגעונית, ויום אחד פתאום נתנו לו דעת, בעקבות המאורה שכתוב, מקרה שקרה, קיבל דעת, ואותו רגע מה הרגיש רבי אליעזר בן דוריה? איזה שפלות הוא הרגיש? אני כל החיים שלי רץ אחרי דמיונות ושקרים, וחשבתי שזה תכלית הבריאה, ופתאום שם מגלים ששיקרו אותי, רימו אותי 40 שנה, ואני כמו טיפש רצתי אחרי זה כל החיים שלי. מה קרה לו? קיבל את הענווה והשפלות הכי גדולה בעולם, רבי אליעזר בן דוריה. אז אצל רבי אליעזר בן דוריה, בתשובה שלו היה ענווה ושפלות עצומה, ואת זה הוא העיר ליוחנן כהן גדול. וככה בעצם זה איזה חסד שנשמות יכולות להעיר אחד לשני. ככה הוא קיבל וככה הוא קיבל. אז הרבן אומר שכשאדם נופל למקומות האלה, אז על ידי הרצונות בכיסופים עולים למקום הכי גבוה. מכאן נלמד עד כמה גדול עניין, שהרבה פעמים בתוך ברסלב, בליקוטי המוהר"ן, ליקוטי הלכות, בשיחות, תמיד זה חוזר הנקודה של ההתחזקות ברצונות. יש איזה צד, זאת אומרת, יש לנו כמה סברות, למה רבנו כל כך הדגיש את הנקודה הזאת. אחת הסברות זה שרבנו ראה, הוא היה לו בחינת רוח הקודש, הוא ראה מה אנחנו הולכים לעבור, אז הוא אמר, בוא נחיה אותם, שיחזיקו מעמד לפחות, שיהיה להם משהו שיחיה אותם. באיזשהו מקום אנחנו חושבים שזה, פעם מישהו אמר לי את זה, שרבנו אפילו היה איזו בחינה של פסיכולוג טוב, כדי שלא נהיה שבורים לגמרי, אז הוא אמר לנו כל מיני עצות, עצות נגד השבורים, עצות לשבורים.
אבל באמת, פה רבנו אומר, לא, זה לא, באמת זה סוד גדול מאוד בבריאה, הנקודה הזאת היא, שעצם, עצם העובדה, שאדם מתחזק ברצונות, זה עבודה, זה סדר עבודה, כמו שיש סדר עבודה של לימוד, של תפילה, של מצוות, של שבת, של תפילין, יש סדר עבודה של רצונות וגעגועים, לגלות לקדוש ברוך הוא את הגעגועים שלנו אליו, ועל ידי זה, על ידי בחינה זה, עד הבא, רואים מפה שעולה למקום הכי גבוה על ידי הבחינה של הרצונות והכיסופים. הבעיה שלנו לרצות, כל אחד יכול לרצות, בכל מקום, בכל מצב. מה היצר, למשל, לקום מוקדם בבוקר, אז יש יצרה שאומר, לך תישן. מה אתה קם מוקדם? לך תישן, מה עכשיו זה, להחמיר. בלילה היה לך מוכן של להתפלל בשש וחצי, אבל שקמת בשש, אז חדשים לבקרים, רבה אמונתך, המוכן מתחדשים. אז איזה התחדשות מוכן יש לנו בשש בבוקר? שאתמול מה שרצינו בשש וחצי, זה היה ריבוי אור. אפשר להתפלל בשבע וחצי, והבניין הוא מניין טוב, לכתחילה, זה זמן מגן אברהם, לא צריך לדחוק את השעה. אז בחמין את השעה לשבע, כי זה מוכן חדשים. עכשיו, משש עד שבע זה עוד מוכן חדשים. גם אפשר להתפלל בשמונה וחצי. זה לא צריך איזה, לא צריך להחמיר. אז יש יצרה של עצלות, לא רוצה לקום בבוקר, לא רוצה לקום בבוקר מוקדם. כנגד כל עבודה יש יצרה כנגדה. כל דבר יש יצרה. מה היצרה של הרצונות? כנגד הרצונות, אין דבר שעומד כנגד הרצונות. רבי נתן דורש, אין דבר העומד בפני הרצון, אין הבעל דבר יכול לעמוד בפני הרצון. זאת אומרת, היצרה לא יכול לסתור את ההצעה הזאת, אבל חייב להיות לו איזה נקודה, חייב להיות לו. מה הנקודה שלו? הוא מחליש אותנו באמונה בהצעה. זאת אומרת, אם אדם מתחזק בהצעה הזאת, הוא יזכה להשיג את הכל. אבל היצרה מחליש אותנו, הוא אומר, תראה, מה אתה... בסדר, התקרבת קצת לברסלב, שמעת קצת שיחות, התחזקת קצת, ברוך השם, אבל אתה לא רואה שזה, שצריך לעשות בירור המידע מאוד גדול בתוך ברסלב, אתה לא רואה שהעצות של רבי נחמן לפעמים קצת לא מעשיות, וזה השקרים שלו, זה השקרים, ובפרט על הנקודה הזאת. אז הכל פנים, העצה, בבחינה שנקראת המקומות המתונפים בבתי עבודה זרה, העצה הלכה למעשה זה, תמיד לזכור, אפילו שלא מרגישים, אבל אנחנו זוכרים ומאמינים, עם הקדוש ברוך הוא, פי אינסוף יותר טוב להיות, מאשר להיות עם כל הדמיונות של העולם הזה. כל הפיתויים, כל התענוגים של העולם הזה, אז חלקיק שנייה עם הקדוש ברוך הוא, זה פי אינסוף מכל התענוגים של העולם הזה. אפילו שלא מרגישים להאמין בזה, ואז לרצות ולחשוף לדבר הזה, ולהאמין מה שרבנו אומר, וזה עלייתו ותיקונו, ואדם יזכה להגיע למאמר העליון. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.